Både med fram til Malkus Råd. Malkus Råd. Jeg skal komme til å se henne. Jeg har vært så. Malkus Råd. Jeg skal komme til å se henne. Dama. Masi var skjer. Jeg skal komme til å se henne. Jeg har vært med henne. Malkus Råd. Jeg har vært med henne. Jeg har vært med henne. Сейчас схема теория, она их пошла. А мы с вами, что это раньше все молим. Машу, офи ахэлли гамли. Раньше все молим, ведь был между Ахмони, Байшхуни, Гевли Хасодим. Ахмони, Байшхуни, Гевли Хасодим. Шалош Медот, Ахами, Манахерим. Байшхуни, Гевли Хасодим. Есть люди, ба, по, יש יהודי כל רחוק הרבה קילומטרים. אם יש לו איזה צער, אז היהודי הזה כואב לו, הוא רוצה לעזור לו, שולח עזרה. בגויים אין דבר כזה, רחמונים, בישונים, יש מילס אבושה, גמלי חסודים, סתם גמלי חסודים, אהב אז חסד. אופי כזה, אבא זה חסד. בגויים אין אבא זה חסד. אין אבא. יש עושים מייסי, כן, אבל לא אבא זה חסד. אין אבא זה חסד. האופי אחר. בגויים מרגישים את עצמם, מרגיש שחיתות. מרגישים. יהודים הם כזה אופי, כזה אופי כל כך טוב. ולהם אין האופי הזה, אז מרגישים הרגשה מאוד לא נעימה. תכף זה הסיבה. לכן, הם רוצים שהגויים, שהיהודים יהיו כמו שהם. משיכים תרוציך, בלי תרא. בלי תרא, אז זה משהו אחר. אין האופי. בלי תרא, תראה, מיצווס, אפילו לחוק רצונך גם כן. תראה, מיצווס, מה עושים תראה, מיצווס. זה עושה את עם ישראל לעם בעל אופי מיוחד. הם רוצים לשלוף את האופי של עם ישראל. שמע לך דבר, למה נקרא שמע הר סיני? ממנו יורד סיני לישראל. הסיני הראשון בא מהר סיני, מה מהר סיני, כמו לא ספירה, קיבלו את הפירה, אז קיבלו מדרגה, מה ידעו סביב חודש של עם ישראל, כל האופי של עם ישראל, אז זה גורם סיני, אחרים סוצנים אותנו,